זה אדם כזה שהוא עשה אנשים על ישראל והלך וסיכן את עצמו וידע שזה מקום סכנה. על מנת כן הוא הלך, הוא ידע שיכול להיות שהוא יחזור משם. ולפי כן לא נמנע. יש כאלה חיילים שהם השאירו מכתבים שהם רואים זכות לעצמם למות על כיבוש השם, והם לא בטוחים שהם יחזרו והם לא, לא יסתרו עליהם, הם רואים זכות לעצמם למות על כיבוש השם, כך הם רואים. וככה כתבו מזרות וזה מתפרסם. זה לא גמר, אני מפחד לומר את זה, כמה אני מפחד מהאנשים האלה שהם רואים לעצמם זכות למות על כיבוש השם, כי אם עכשיו יגידו לי להתפלל שאני אמות על כיבוש השם, אני יהיה לי קשה מאוד להתמלא לזה, מאוד קשה לי, אני לא יכול להתפלל לזה, זה צריכים כוחות נפש גדולים מאוד להתפלל, כשאדם יזכה למות על כיבוש השם, רק צדיקים יתפלל על זה. והנה החבר הזה שלום זכה לכך. ולא זאת בלבד, אלא שהוא עשה חברות חשמל, נדבר לכולם שהחשמל זה לא חשמל שאתם רואים פה, זה החשמל של יחזקאל הנביא. ואז חברות חשמל לא יודעים את זה. הם חושבים שהם מדברים על חשמל. הם לא מדברים על חשמל, אלא חשמל של יחזקאל הנביא. מעשה חשמל ביחזקאל. זה המעשה המחשמל ביותר שמי שעוסק בו. להתחשמל על המקום ויכול גם לחשמל אחרים על המקום. זה המעשה החשמל ביחזקאל. שהגמרן סתר זה דברים נוראים. הוא עבד בחברת חשמל. חברת חשמל זה חשמל שמרכבה עליונה של יחזקאל בן בוזי הכהן. קוראים לו שלום, שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. שיר השירים אשר לשלומו, מלך של השלום שלו. זה מלך שמו של הקדוש ברוך הוא, ארבע אותיות הוויה. ארבע אותיות הוויה זה ארבע אותיות שלום. שלום זה ארבע אותיות הוויה. שלום זה השלום בין ישראל שמחבר את אנשי ישראל אחד עם השני. מה הדבר המחבר? שלום. מה זה שלום? ארבע אותיות כנגד ארבע אותיות הוויה. יהיו בהוויה, יהיו בהוויה, בהוויה. זה שלום. הדבר המחבר בין אנשי ישראל זה השם, זה השלום. שלום זה שיר השיר עם השלום לשלומו. שלומו זה השם, זה השם של השם. שלום זה השם. הוא המחבר בין ישראל, בין פרטי ישראל. השם הוא אבא של כולם. הוא המחבר שכל ישראל הוא השם אלוהינו. השם אחד, כל יהודי אומר כל יום ויום פעמיים. בבוקר ובערב הוא מעיד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, חילקנו עכשיו. אני בעצמי כאן חילקנו רק בימים האחרונים פה לפחות 10,000 קריאות שמע, והביקוש הוא הרבה יותר גדול ממה שחילקנו, הלחץ הוא פי 10 ממה שחילקנו, ולא עומדים בלחץ בסך הכל. הדפיסו כמה הדפסות ולא הספיק, וחטיפה כזאת שזה ממש לא יאומן כמה חילקנו פיסיות וקריאות שמע, זה לא יאומן. לא יאומן המספר והלחץ, לא הספיקו את כולם. דורשים, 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 דורשים את זה כל הזמן, דורשים תביא ותביא, וחוסים בזה בלי סוף. שמע ישראל השם אלוהינו השם אחד, כמו שראיתם בכמה סרטונים, איך הם קוראים את זה פחד, איך שהם מספרים, איך ששמע ישראל הציל חיים, הציל חיים ממש. לא צריך להגיד את זה בכלל, זה כבר נעלב. זה קטן אפילו מה זה. מה הדבר המחבר? השם אחד. אנחנו רוצים להתחבר להיות אנשים. כולם בני עם אחד, אתה אחד, ושמך אחד, בני כי עמך כישראל, גוי אחד בארץ, כולם אחד, ועל ידי התורה. אתה אחד, זה השם. שמך אחד, זה התורה. בני כי עמך ישראל, זה ישראל. השם, תורה, וישראל. זה האחד של שלום. דיברו על מה שהוא היה טוב בעבודה, ואני ביררתי, ושמעתי, והקפדתי לברר, מה שאתם לא אמרתם, הוא היה טוב בעבודת השם, שפה אמונה, שפה שבת, אבל איך כל שבא לי לכנסת? שפה אמונה, שפה עבודת ישראל של אמונה, שפה עבודת השם, זה העיקר מה שצריך לומר עכשיו, מה שמלווה אותו עכשיו אל העולם הבא, זה לא מה שהוא עשה ומה שהוא הלך, מה שהוא סיפר עם אנשים, אלא מלווה אותו דבר אחד ויחיד, הקשר שלו עם בורא עולם, הקשר שלו עם השבת, הקשר שלו עם התורה, זה מה שמלווה אותו ולא משהו אחר מלווה אותו. לכן אנחנו מקפידים לדבר בספציפיות על מה שכעת מלווה אותו בפועל, ואך ורק זה מה שמלווה אותו. אנשים אחרים, אחים, אחיות, בנים, ילוו אותו עד הקבר, כאשר הקבר יפתם הם יחזרו לביתם.
אבל כאשר הגבר יסתם, הוא רק יתחיל את הנדידו שלו לעלות מכאן אל השמיים ומצחת כיסא הכבוד. וזה דרך ארוכה מאוד, מי שנותן בדרך הזאת את המנוס, את האווירון, את המטוס האנושי הזה, זה התורה והמצוות, זה הקשר שלו עם השם אחד, עם התורה, עם השבת, זה מה שהוא עשה, אנחנו מדברים על זה עכשיו, כדי לחזק את הכוח של הנשמה שלו אחר, לעלות את כל המטוס הזה, את כל החללית העצמה הזאת, מתאימים אותה, החללית הזאת עכשיו, בדלקים חזקים אינסופיים, כדי להקל את המסע הזה, שיתגיע לכם, החללית האינסופית של נשמה, לאחר לכיסא הכבוד במקום, שממנו בא משם, אל אברהם, יצחק ויעקב, שאנחנו קוראים עליהם עכשיו בפרשה. אני קטונתי מאוד מכולכם, רוצה לבקש סליחה, מזלה, לכפרה מהמשטר הזה, שלא הספקתי ממש לברר יותר דברים, ניסיתי לברר יותר, עד כאן הספקתי לברר.